להביא שני, זהו היה דיזמן. תאספו, ביקש מכל בן לשבור זרת. כל בן לקח את הזרת, אחד מהשניים ושבר אותו. אז אמר יפה, תביאו לי את 12 הצדדים, אסף אותם יחד, ואמר עכשיו שמישהו ינסה לשבור. הממשל היה, בניי, אם תישארו מאוחדים, אף אחד לא יוכל להתאמר בכם. אם תהיו כל אחד לבד, אז אתם חלשים. מה שזה עשה במשך השנים, קודם כל זה יצר איזשהו בסיס. כמו שאמר חגי קודם, ברגע שיש לך איזושהי אמת מידה, אז אתה אומר, אוקיי, אני רוצה 25% מעבר לזה, כי אני מחשיב את עצמי. או, אוקיי, פה יש מקרה מיוחד, אני עושה 10% הנחה. אוקיי? אבל 10% הנחה מסכום מסוים ידוע וקבוע ומוכר לכולם. אבל שוב, זה יצר סטנדרט. ושהיית בא למפיק פרטי, לצורך משהו תיאטרלי, היה ממה להתחיל. התחלתי בתור מעבד, מתזמר, גוסטריידר. בארצות הברית, בלוס אנג'לס קוראים לזה גוסטריידר. אתה עובד עם המלחין, שוליית מלחין, הרבה פעמים אתה כותב את המוזיקה לבד, על פי תמה שהמלחין נותן לך, הרבה פעמים גם הוא לא נותן לך כלום. באמת, כמו שדני אמר, כתבתי לסדרות כמו בית קטן בערבה, תהילה, אביר הרכב, בימים קוראים לזה נייט ריידר, צ'ירס, כאן קוראים לזה חופשי על הבר, וכו' וכו'. את הסדרה הראשונה שלי קיבלתי ב-1984, קראו לסדרה איירוולף, זאב האוויר עם הליקופטר, ארנסט בורגניין ו... סדרות שכולנו גדלנו עליהן. זה יופי. וככה, ברגע שאתה מתחיל, אז אתה כבר נכנס לתוך איזשהו... לתוך הנישה הזאת של טלוויזיה, סרטים וכו' וכו'. אבל אז כבר נכנסתי למשהו חדש לחלוטין, שבארץ עדיין לא מודעים לזה, ואני אשמח לדבר איתכם על זה, שזה עוד איזושהי נישה למלחינים, נישה מאוד גדולה, לעבוד ולהרוויח כסף, וכסף, ויש בזה הרבה כסף, כשזה מוזיקת ספריות. יש חברות שמייצרות מוזיקה, טונות של מוזיקה, ואחר כך מוכרות את זה למי שרוצה עבור סכום מסוים. כמובן שזה לא אקסקלוסיבי, כלומר את אותו קטע מוזיקלי יכול לקחת מפיק אחר במדינה אחרת, בעיר אחרת, בארץ אחרת. עכשיו, החברות האלה פונות כמובן למלחינים שיכתבו להם את המוזיקה, והחברות האלה מייצרות המון מוזיקה. היום רוב המוזיקה ששומעים ברדיו ובטלוויזיה זה מוזיקה של ספריות, אנשים אפילו לא מודעים לזה. היה טוב, יצא אחלה מוזיקה, יצא יופי של סרט, ומשם דברים התגלגלו, התחלתי לעשות סדרות, התחלתי לעבוד עם טדי הפקות הרבה מאוד, המשכתי לעשות את הספיישלים עם זמברג של כל אנשי השנה וכו' וכו', וב5 שנים האחרונות עשיתי בעיקר את הסדרות של טדי, שדני ציין מקודם, דני הוליווד, השיר שלנו, הפקתי להם מוזיקלית את כל השירים שם. אני מוצא את התחום הזה מרתק, איך שלא הופכים את זה, כל ההתנהלות של מוזיקה כשמצמידים אותה לתמונה היא מדהימה, היא תחום שיש הרבה מה להעמיק בו. אני הייתי רוצה לשאול את חגי, איך התקדמת בנושא השכר? תשמע, זה לא קל, כשאתה מתחיל ואתה לוקח, לא יודע, $2,000 לפרויקט, שצריכים לשלם לך עליו $5,000, לבוא לפרויקט הבא ולבקש 3,500, זה לא פשוט. יש משהו, הרבה פעמים מפיקים מבינים בסופו של דבר, שאם הם רוצים את זה איכותי יותר, הם ימצאו את הכסף. ואין ספק, צריך לבקש, הם לא ינדבו את זה. אלה שני הדרכים, אני חושב, הכי נכונות להיכנס. דרך אסיסטנטורה וקורפטיציה עם מוזיקאי כבר יותר ותיק ומנוסה, ואתה לומד את כל רזי העניין, או באמת לעבוד, להתחבר עם במאי צעיר, במאי מבטיח, ואז כשהוא צומח, הוא לוקח איתך הלאה, בגלל
הנהלת התיאטרון לא אומרת, אוקיי, חגי גינזבורג יכתוב את המוזיקה. עכשיו בואו נשאל את חגי גינזבורג איזה במאי הוא רוצה. זה לא עובד ככה, מה לעשות? זה עובד הפוך. הכי חשוב, חוץ מהכישרון, זה פשוט להכיר אנשים, ולהכיר כמה שיותר אנשים. כישורים חברתיים. כישורים חברתיים מאוד חשובים. צריכים להיות נחמדים לכולם. אותו בחור שאתה חושב לא הולך לשום מקום, עוד שנה, שנתיים הוא פתאום יהיה מפיק, הוא פתאום יהיה במאי, הוא יכול לקחת לך לעבודה. זה קצת אנלוגי למה שרפי מספר בעצם. זאת אומרת, אתה צריך, אם אתה רוצה לתכנן את זה נכון, אתה צריך גם to meet the right people. זאת אומרת, זה לא סתם להיות חברותי, אלא לדעת לאן לכוון את המאמצים החברתיים שלך. בהחלט. יש משהו באיך אתה מתנהל עם אנשים, באיך אתה מתנהל עם המוזיקה שלך מול אנשים, באיך אתה מתנהל בקשיים של הפקה מול אנשים, שמייצר לך אחר כך עוד עבודה. זה תעודת סגל אקדמי. עכשיו, אותה תמונה, תעודת סטודנט, מאותו מוסד. מאותו מוסד. זאת אומרת, למה? כי אני לוקח קורסים. במה? במוזיקה. ללמוד, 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 ללמוד. כאשר שוב, המשפט הראשון שכל אדם שמתעסק במוזיקה לקולנוע יגיד לך, קודם כל, מוזיקאי טוב לקולנוע זה קודם כל מוזיקאי טוב. הדבר הראשון בכל הסרטים, כל התעשייה הזאת זה show business. עכשיו, הכל, עוד פעם, זה עניין של תמחור, זה עניין של כסף, אני חושב שהאומנות, נכון שיש אומנות, אבל זה לא, it's not pure אומנות. pure אומנות היא שתכתוב סימפוניות. המוזיקה האומנותית, ומי שלומד אותה ויודע את כל יש לו את הכלים והוא גם כותב, זה גם משליך על העבודה שלו במוזיקה שימושית. תחשבו על זה בצורה הזאת, זה מוצר. תראו, זה איגוד מוזיקאים. אנחנו מדברים פה על דברים הרבה יותר רחבים, דיברנו על דברים רחבים, ולא התעסקנו כל כך בתמחור ובדברים האלה. לצורך הזה קיים האיגוד, בכדי להגן על הרמה המינימלית של השכר בכל סוגי העבודה. כמובן שהוא לא יכול להגיע לכל נישה בכל דבר, שאלו אותך, יש לך מוזיקה, מחירון לדקת מוזיקה, לסרט אנימציה. זה לא מגיע לרזולוציות של... אבל בגדול יש לך את הקריטריונים לדברים, והם יכולים ללמד אותך. ויש כאן מחירון. המחירון הזה הוא המדריך שצריך להיות... זה שוב אני אומר, גם רפי אמר, אתה בחור צעיר, אתה זה, תעשה הנחה, ויש לך כאן את הקריטריון. וצריך להיות מודעים לדברים האלה. זה שוב פעם עניין של ידע, עניין של עניין, להתעניין בזה. יש כאלה שאתם אומרים, לא מעניין אותי, עזור אותי, איגוד. אז אני אומר, אם אתה רוצה להתייחס למקצוע שלך כמקצוע שאתה מתפרנס ממנו, אז יש לזה אספקטים, תגיד נעימים, לא נעימים, אבל ריאליים. אספקטים של כלכלה, אספקטים של פרנסה, וצריך לשים לב לדברים האלה, בשביל זה קיימים איגודים.